דם מאף זה נורא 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 מפחיד. נדיר מאוד שאחרי מכה באף, הדם נעצר מיד, אבל יותר נדיר שיש לזה איזה משמעות רפואית גדולה מדי. כדי להפסיק את הדימום מאף, הכי הכי חשוב זה להושיב את הילד בשקט ולהרגיע אותו. אם אנחנו מצליחים שהילד או הילדה, כמובן, יפסיקו לפקוט ולצרוח, זה יהיה מצוין. ואז נושיב אותם ככה. נגלגל את הפד הזה, אפשר לגלגל אותו בעדינות, טיפה, לקצה הנחיר. אם אנחנו ממש קמצנים, אפשר לא לקחת עוד אחד, אלא לגלגל גם את זה לפה, וללחוץ. ללחוץ על כל האף, מלמעלה עד למטה. הפד הזה יעצור את הדימום, הילד יירגע, ובדרך כלל הלחץ יפסיק את הדימום. לא לעשות יותר מזה, לא לקרוא לכל השכנות, לא לטלטל, לא להחזיר מים, לא להכריח את הילד לשתות באותו רגע, הוא בדרך כלל לא מאבד נוזלים או דם חלילה בכמות שהוא חייב עכשיו לעשות עוד פעולות. פשוט להרגיע, פד לאף, ללחוץ, זה יפסיק. לא נפסק, כמו שאמרנו. קחו אותו לרופא.